תעלי אליו מבחוץ, אחי. או. אנחנו ארבעה על אחד, לא הבנתי. יצא החוצה, איפה נעלם? היה פה. הנה, פאק פאק, מאחורה, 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 עליי, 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 בפנים. מאחורי הטרגט. וואי, עשתה לך את הטריק. אתה אומר מאחורה, אבל נו, באמת. מה? איפה הוא? שאוקי, אתה מה זה לא מסביר? הוא מתחבא, יש לך... בן של סונה. לא, לא, חדש, חדש, אל תעשה. אוקי, תסביר מימין. חברים שלו באים, שקט, שקט. תעשה ליב מעט, שעזוב, עזוב, כולנו...